אחד הסרטים שהתמודדו בקטגוריית הסרט התיעודי בפסטיבל הקולנוע מירושלים, שנסגר רק בשבת האחרונה, היה שבעת הסלילים של יונה וולך בביומו של יאיר קידר. מהשבוע הוא יוצא להקרנות בסינמטקים ברחבי הארץ. לא קל, נעשו ניסיונות לא מעטים כאלה, לסרטט דיוקן של משורר או של צייר או של סופר בטלוויזיה. זה תמיד קשה. והשאלה היא, כשאנחנו מציגים את השאלה ליוצר, באיזו נוסחה אתה נקטת? מה שחשוב ביונה וולך זה שיריה, ביוגרפיה משעמם, לא? ביוגרפיה משעמם של יונה וולך. לא, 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 לא הייתי אומר. הייתי אומר, יונה וולך היא צירוף נפלא של קריזמה ושל אישיות ביוגרפיה ושל שירה שכולם ככה מתקשרים אחד עם השני. רוב האנשים שריינתי לסרט אמרו שהיא הייתה הדמות המרשימה ביותר שהם הכירו בחיים שלהם. באמת? כן. והם לא אנשים שהם אנשים... היא הייתה מאוד אקסנטרית. היא הייתה מוחצנת. היא הייתה בלתי צפויה. היא הייתה חופשייה מאוד מבחינה מינית. היא הייתה בלתי ברורה. היא גם דיברה באופן בלתי ברור ואסוציאטיבי. כן, היא הייתה מרשימה, אני יודע. ויחד עם זו, סדרה של שירים מבריקים, גאוניים, ששינו נכון. חיים של הרבה אנשים. הגידול שלה הוא גם גידול לגידול פרא, היא לא למדה, היא לא גידול של תרבות, נכון. גידול של הטבע. היא יתומה. אבא שלה נהרג ב-48. יתומה, אמא בגיל צעיר פרקינסון, נשארת בבית. אמא שלה חי רק 41 שנה. ויש גם את המשחק המעניין הזה, משחק אולי זה לא המילה, את המתח בין שפיות לשיגעון אצלה. אישה מופרעת מאוד, שיחד מזו מצליחה לייצר, זה כאילו זה כמו שניתן למישהו מופרע מאוד לעשות ניתוחי מוח. אז ניתוחי מוח למשל לשירה. לשיא חדותה ושפיותה הגיעה בימים האחרונים, בשבועות האחרונים בבית החולים, שהיא גוססת מסרטן. ואז היא אומרת דברים נפלאים, היא גם כותבת לעיתון על גסיסתה. יומן המוות. יומן המוות שלה, כן. בוא נראה קטע מתוך הסרט שבו היא מדברת על עצמה. קודם כל, אף פעם לא הייתי מספיק אישה. תמיד הייתי חצי בחור, הייתי צריכה להתלבש כמו בחור, הייתי צריכה להתנהג כמו חצי בחור. לא רציתי, זה נכפה עליי, זה בלי להרגיש. זה צורך להזדהות עם משהו חזק יותר ממה שאני הייתי בסביבה הנשית שלי. למדתי כמו כל אישה לשנוא נשים, לשנוא חולשה, לאהוב גברים, להיות חצי בחור. והמוצא מזה זה לאהוב חולשה ולאהוב... לא המוצא, לא המוצא שזה לאהוב את זה, אבל להישאר אישה ולא להיות חצי בחור ולהתכחש לכל מה שאת. ולהיות חצי זין. על הגבול, כן, היה. רומן, היו עוד 1,666 גברים שהיה להם רומן עם יונה. התנהגה קצת כמו גבר שנכנס למיטה עם כל בחורה שמוצאת חן בעיניו נחמדה ואפשר לבוא את הלילה, כן? מה שאני רואה היום כביטוי נואש לבדידות. כל המין, כל המיניות, כל העוננות, זה בדידות נורא, לא משהו אחר. זה לא תענוג גדול. זה שובר לב. עם המיניות שלה היא משחקת, בשיר מפורסם שלה, יונה, שזכר נקבה, היא משחקת עם... יונתן. יונתן, כן. יונתן, כן. על הגשר וכולי. והלית ישורון הייתה האישה שראינה אותה ב... שבעת הסלילים האלה? אלית ישורון היא זו שבאה לראיין אותה לכתב עת חדרים על ארז דווי, כן. שם במיטה בביתן 39 א' בתל השומר. הראיון עורך כשש שעות, זה כמה פעמים, ועל כל ההקלטות של הראיון הזה מבוסס הסרט. וחוץ מזה היא מופיעה בסרט, היא המוראיינת הראשית. אלית. אלית. כן. ויש לה כזה נימה מאופקת, מרוחקת, מאוד מאוד ביקורתית, אבל שמאוד מכירה בגדולתה של יונה וולך. אני אוהבת איך שאלית ישרון תופסת את יונה וולך. אז מה אתה עושה עם הסרט? איך אתה מנסה להעביר את גדולתה כמשוררת? זאת הרי הבעיה של יוצר קולנוע שמנסה לדבר על אומן. הרי בסדר, חיי המין שלה זה מרגש מאוד, זה טוב מאוד למכור עטיפה של... מגזין סוף שבוע, אבל זה לא מה שחשוב. יכול לתת בתור זה בתור. מה שחשוב זה בערך 40 שירים נפלאים שהיא כתבה. אני לא חושב שיותר, אבל 40 שירים.
אתגר לנסות לפתח שפה קולנועית. איך השפה הקולנועית שלי משקפת את הכתיבה שלה, וכמה שירים אני נותן, איך אני נותן את השירים, איך השירים הם גם שירה, אבל הם גם מהירים רגעים ביוגרפיים ומהירים את האישיות שלה. בשביל זה מה שאני משתמש בו בדרך כלל, זה המון המון אנימציה. וכאן חברתי לאומן אנימציה בשם ג'ובוי, וכיתה שלמה שהוא הביא איתו מויצו חיפה, שהיא מציירת בנסה בהשראת השירים שלו. בהשראת השירים וכיתה הרעיון, שהיא מדברת על האלוהים, שהיא מדברת על הסכנות בכתיבה, שכמו מדם קירי ששיחקה בחומר רדיואקטיבי ולא יודע שהם כאלה, ככה השירה עבורה היא חומרים מסוכנים שבסוף המיתה אותה. פרפר ש... אף קרוב מדי לאש. כן. והסטודנטים וג'ובוי, הם עשו דקות ארוכות של אנימציה, גם עם השירים וגם עם חומרים ארכיונים, וגם עם דימויים חופשיים, שניסינו קצת לשחזר את איך יונה וולך הייתה עושה סרט, אם הייתה סרט על עצמה. מעניין. נגיד. זה מעניין. נגיד. זה ואז מעניין. כידוע לך, זה גם הסרט השני בסדרה, אחרי התחקות קודמת על כן. משוררת שהייתי פה שנה שעברה עם לאה גולדברג, בשנה הבאה משורר נוסף. מי זה יהיה? חיים נחמן ביאליק. הלכת גבוה. כן. טוב, תודה. בהצלחה. תודה רבה.